שר כוח, ואנחנו עכשיו בעניין של בחורים צעירים. אז אני רוצה להזמין אדם שאני מכיר אותו המון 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 שנים, מסירות נפש, לשמוע נרדף, והוא עדיין בחור צעיר שעושה כל היום וכל הלילה. פתחתי היום את גלי צהל, אני שומע על עוד יוזמה שלו, יש לו כל כך הרבה יוזמות, לתת פיצה, פיצה לכל חייל שעורך מחבל, נכון? אני מדייק. אז אני רוצה להזמין את אברהם אבינו של היישוב היהודי בחברון, את מי שמכניס אורחים, אבל במקביל, במסירות נפש, יודע לצעוק ולעשות ולהיות תקיף מול אויבי ישראל, את הבחור הצעיר, ברוך מרזל! טוב, טוב, יהודים טובים. אנחנו פה חצי יובל להירצחו של מורנו ורבינו הרב הקדוש הרב מאיר כהנא, זכר צדיק וקדוש לברכה, השם ייקום דמו, שנרצח על ידי אל-קאידה בארצות הברית, אבל נרדף על ידי ממשלת ישראל במשך כל השנים, וגם אחרי שנרצח, חמש שנים אחרי זה, הוציאו את תנועת כך מחוץ לחוק. הלכנו פה, הלכנו מנצחים. מחפשים, בימים אלה יצאו צוותי חיפוש של רבנים לחפש את הסיבה למה דוקרים יהודים. הסיבה הכי פופולרית זה להפיל את זה על מישהו אחר, להגיד שזה הר הבית, הייתי במקום מסוים שזה האייפון, יש הרבה סיבות, אבל אני מתפלא על הרבנים, הדבר כתוב, פסוק מפורש בתורה, פסוק מפורש בתורה, וירשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל משכיותם, והורשתם את הארץ והשבתם כי אחרת אתם. והיה אשר תותירו לסיקים בעיניכם ולצידים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה. התורה מבטיחה לנו, כמו שהתורה הבטיחה לנו שישמעאל יהיה פרא אדם, וישמעאל הוא פרא אדם. התורה הבטיחה לחרבך תחיה ובחיים על החרב. התורה אמרה לנו את הסיבה למה יהודים נדקרים היום בכל הארץ. כי יש כאן עדיין אויבים ומחבלים. אם היינו שומעים בכל התורה ומגרשים את כולם, לא היו פיגועים. האור החיים הקדוש, אני חוזר על דברים שכולם פה מכירים, אבל לצערנו הרב, אולי אלה שמחפשים את הסיבות יפתחו חומש, ילכו לרש"י, והורשתם וגירשתם, ילכו לאור החיים וצררו אתכם על הארץ. פירוש, לא מלבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתים בו, אלא גם חלק שזכיתם בו, אתם יישבתם בו, וצררו אתכם על חלק שאתם יושבים בו, לומר, קומו, צאו ממנו. וגם הרמב"ן מביא, לא שמעתם בקולי, כן אעשה לכם ולא אשאיר אתכם, צררו אתכם, שילחמו בכם ויביאו אתכם במצור, יכאיבו ויצערו אתכם לשאול וכולי וכולי. רבותיי, אנחנו תלמידי הרב כהנא, השם ייקום דמו,
לא צריכים לחפש סיבה. הסיבה נמצאת בזה שאנחנו מסרבים לקיים את מצוות התורה של והורשתם, לגרש מפה את כל האויבים מיד. אנחנו צריכים לגרש מכאן את אלה, אני רואה במרפסת שלי בחברון השבת את הלוויה, היו שם גם כמה דגלי אש"ף, אבל בעיקר דגלי דאעש, דגלי חיזבאללה, דגלי חמאס, החמאס היום קצת נהיה פרווה אצלם, ואנחנו יודעים מי הם. 7 מתוך 7 חברי פרלמנט בבחירות דמוקרטיות בחברון הם אנשי חמאס. אז מה אנחנו צריכים לשאול שאלות? ברור מי מקיף אותנו, אנחנו יודעים מי מקיף אותנו. ברוך השם שהחיילים שלנו בחברון כבר ב-11 פעמים ניסו לפגוע בהם, 11 פעמים הצליחו לחסל את הערבים, אחד הצליח לברוח. בעזרת השם כן ירבו, ואני עם העניין של הפיצות כבר מתחיל לחשוש, כי פעם חשבתי שפיצה לכל חייל, עכשיו אני רואה שהחיילים כל כך מתלהבים שכל ערבי הורגים 3 חיילים, כל אחד שם לו איזה 10 כדורים, ואני צריך לתת 3 פיצות על ערבי אחד. אז רבותיי, אנחנו, החיים הם מאוד פשוטים, מדברים פה על העניין של הר הבית, מדברים פה על מדינה יהודית, ידברו פה נגד התבוללות, ידברו פה על עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב. הכל מתחיל מהמצווה של לגרש את האויבים לארצנו הקדושה. כשלא יהיו פה אויבים, אפילו החרדים יתחילו להאמין בבניין בית המקדש. נשיא המדינה ריבלין אמר שאין אף אחד בצד היהודי שמאמין שיבנה בית המקדש, ככה הוא אמר. באיזה צד? טוב, בקיצור, אנחנו, רבותיי, ממשיכים, וכל אחד ואחד מכם צריך לעבוד כל השנה ולצאת ולהפיץ. עוצמה יהודית הולכת ומתחזקת, ובעזרת השם, בעזרת השם, אנחנו נעבור מבית לבית, מעיר לעיר, ממקום למקום, ולשכנע את עם ישראל שזה או אנחנו או הם. צריך לגרש את האויבים עכשיו. וכהרגלנו מדי שנה בשנה, אנחנו כרגע נחשיך את האורות ונקים קצת, ממש טעימה, מהמעשים של ברוך ברזל, של דוקטור מיכאל בן ארי, של בן ציון גופטי ושל כל שאר הפעילים למען עם ישראל וארץ ישראל. סרט על הפעילות, נחשיך את האורות. כל מי שעומד שם, אם אפשר לשבת, אם יש עוד מקומות ישיבה, אנחנו נשמח מאוד שישבו, ואם לא, אז יישארו בעמידה. בבקשה.